בין הזמנים כבר כאן, ומאות אלפי בני ישראל גודשים את כל ארץ ישראל בחיפוש אחר אטרקציות, מעיינות, טבע, פארקים, חופים. ואיתנו מנכ"ל עמותת נקי, תומר אשל, שלום לך. שלום אלי ושלום לכל הצופים והמאזינים. יאללה, קח אותנו באמת לנושא שהוא די כאוב והוא רלוונטי לכל המגזרים. זה באמת, אין דבר יותר מבאס מלבוא לאיזה שמורת טבע, לאיזה מעיין, ולגלות אותה מלוכלכת עם שאריות ומתנות שהשאירו לנו אלה שחגגו שם לפני. אני אגיד רגע שבעצם עמותת נקי שואפת לחבר בין הציבור שיוצא אל הרחוב, אל הפארק, אל חוף הים, אל היערות, לבין מה שהטבע מסוגל לקבל. אנחנו באמת פועלים בכל המגזרים. אנחנו שומרים על הניקיון כי הטבע זה הבית שלנו. ארץ ישראל היא שלנו, זאת ארץ הקודש. אנחנו מצווים ומחויבים לשמור על המרחב הציבורי כמו שאנחנו שומרים על הבית. לא משאירים לכלוך בסלון, לא משאירים לכלוך על השולחן האוכל, לא על הספה. וכשאנחנו נוהגים במרחב הציבורי כמו שאנחנו נוהגים במרחב הפרטי, אנחנו מביאים את אותם כללים, אז הכל משתנה. וכמו שאומרים, אין מי שיתקן אחרינו, תן דעתך שלא תקלקל, כי אין מי שיתקן אחריך, אין מי שינקה אחרינו. וצריך לזכור, אנחנו יוצאים לטבע, מה שנזרק, מה שנפל, מה שהתגלגל לשיחים, יישאר שם ויגרום לנזק. זה ככה בתור בסיס. כן, איזה נזקים? אמרת שזה באמת יוצר נזקים. איזה נזקים באמת קורים מהיעדר הניקיון? אז בעצם הנזק הראשון הוא בעצם הנזק האסתטי. כשאנחנו מגיעים לאתר טבע שהוא לא נקי, שהוא לא מכבד אותנו, אנחנו בעצם נפגעים מזה שאנחנו חווים טבע שהוא מלוכלך. הבית שלי נקי, אבל אני יוצא לרחוב או שאני יוצא ליער ואני חווה משהו מלוכלך, זה נזק אסתטי. יש נזק של שריפות, למשל, בחרנו לזרוק סיגריה, או בחרנו לא לכבות את המנגל, עלולה להתפתח שריפה ושטח יער עלול להישרף ולפגוע על בעלי החיים. דיברתי על בעלי החיים, אז בעלי החיים ניזוקים מהפלסטיק שאנחנו זורקים, מחד פעמים, משקיות, משאריות מזון, משיפודים. אני רוצה גם להגיד מילה על תינוקות, גם תינוקות. הם משחקים, הם מסתובבים, הם מטיילים, שמים דברים בתוך הפה. אנחנו לא היינו רוצים שהם יבלעו נגיד פקק של בקבוק, או כל דבר אחר שאנחנו זורקים אותו בתור פסולת. דברים הם נורא פשוטים. אנחנו יודעים שאנחנו מגיעים לאזור שהוא מרחב ציבורי, אנחנו מלכלכים, אנחנו מנקים אחרינו, גם בשביל עצמנו ברמת המוסר האישי, וגם בשביל, אתה יודע, אנחנו חייבים לאחרים שמגיעים אחרינו, ולא היינו רוצים למצוא שום אתר טבע מלוכלך כשאנחנו מגיעים אליו. ולכן עולה לי השאלה, למה אתם קיימים בכלל? זה לכאורה דברים נורא נורא פשוטים וידועים. תשמע, עמותת נקי מגיעה לאתרי טבע, מבצעת שם פעילות הסברה. אנחנו גם מגיעים למוסדות חינוך. עשינו פעילות בתלמודי תורה, ועשינו פעילות כמעט בכל מוסדות חינוך בארץ. לא, אני מגזים. אנחנו יוצאים לטבע עם חד פעמי, והרוח מעיפה את החד פעמי, כי אין לו כמעט משקל, מעיפה אותו לתוך השיחים. אנחנו לא יודעים מה עושים עם סיגריה, אין לנו מאפרה, זרקנו על הרצפה. אנשים יודעים, אבל שוכחים, ויש הרבה ילדים, ויש וחם, ושמש, ואולי שתינו איזה בירה, ככה פתאום אנחנו שוכחים את עצמנו, והטבע מתלכלך. אתה יודע, מספיק שאני הגעתי לחוף הים, עזוב חוף הים, בוא נלך רגע לרחוב, מספיק שירדתי לפארק וראיתי שזרוקה שם עטיפה של במבה או טיטול אחד, וכבר אנשים מרגישים טוב, מותר ללכלך. יותר מזה אני אגיד לך, בכל אין ספור מפגשים שעשינו עם קהלים, אנחנו פוגשים לפעמים גם לא מעט זלזול. ואצלנו אומרים לי, מה, אני אלך לפח? יש פח קטן, הפח הקטן מלא, אז משאירים את הפסולת ליד הפח הקטן, אחר כך מגיע העורב, מגיע השואל והפסולת מתפזרת. אומרים לי, מה, אתה אומר, אני אלך עכשיו עד הפח שנמצא בחניה? כן, אני אומר לציבור, הניקיון הוא באחריותנו, אין מי שינקה אחרינו, ואנחנו הולכים את הפסולת החוצה. אנחנו לא משאירים. וזה מלאכת קודש, אתה יודע, אלי, כל כך אוהבים אותנו. למה אוהבים אותנו? כי אנחנו לוקחים את הישראלים, אנחנו ציבור מכובד, אנחנו אנשים, אנחנו עם סגולה. אבל אנשים מגיעים לטבע והם הופכים להיות טיפה פתאום פחות נקיים, פחות אחראים. ואנחנו באמצעות ההסברה, באמצעות מה שאני מעביר דרכך עכשיו, זה גם המקור להגיד תודה לאתר של כיכר השבת. בזכות ההסברה ובזכות המידע שאנחנו מעבירים, אנשים הופכים את הישראלים הנקיים. אתה יודע, זה מזכיר לי שראש הישיבה שלי תמיד היה אומר שהיראת שמיים שלך נמדדת בדיוק באותם מקומות שאף אחד לא רואה אותך. הוא היה אומר, נותן דוגמה לשירותים. הוא אמר, אם השירותים של הפנימייה לא נקיים, זה מעיד על רמת היראת שמיים של הבחורים.
וזה אותו דבר כשאנחנו נמצאים בטבע, שאף אחד לא רואה אותנו, ואנחנו לבד, ואופס, מה יקרה, נפל לי פה ושם ושם? ביקרתי בגרמניה וביקרתי בהרבה ארצות. תאמין לי, אלי, אין כמו עם ישראל. חד אין משמעית. כמו עם ישראל. אבל כשאנחנו יוצאים לטבע, אנחנו עושים קומבינות ומאלתרים, ושמים מוזיקה רועשת, ומרגישים שהכל מותר, ואין לנו קרש, אז אנחנו לוקחים שולחן פיקניק ועושים ממנו מדורה. אנחנו גם קצת לפעמים מגזימים ואוריד את הגבול. אתה וזה יודע מה? המקום, זה באמת... כן, עכשיו תגיד את הטיפים. דבר ראשון, קובעים מהו אחראי הניקיון, זה שיהיה אדם מבוגר, או ילד בישיבה, או ילד בוגר, לא ילד קטן. הוא אחראי והוא מיד פותח שקית אשפה. כל פריט פסולת, במיוחד חד פעמי, מיד לפח. למה? הרוח מעיפה הכל. גמרתי לשתות, לפח. התרוקן הבקבוק, לפח. בטבע בואו לא נעסוק במחזור. בטבע הכל לתוך השקית, נרצה לעשות מחזור, נגיע לפחים, נעשה מחזור. זה דבר ראשון. לגבי סיגריות, בשום אופן, זה פסולת קטנה, מאוד מסוכנת, גורמת לשריפות, הורסת קרקע, הורסת מים, ועלולה להיבלע על ידי תינוקות וציפורים. לכן, אנחנו לוקחים כוס פלסטיק, ממלאים בטיפה מים, או בקבוק. כל דל סיגריה הולך לבקבוק, בשום אופן לא על אדמה. מפצחים גרעינים לתוך שקית. לא זורקים קליפה, לא של בננה, לא של תפוז, ודאי לא של קליפות גרעינים, הכל לתוך שקית. לגבי מנגלים, חשוב מאוד. מכבים את המנגל, צריך להביא מים מהבית. מכבים את המנגל עד ברמה שאפשר לגעת בגחלים ממש עם היד. הגחלים קרות אפשר להחזיק אותם ביד, ורק כשהם קרות שמים אותם בתוך שקית ולפח. מוזיקה רועשת מאוד מפריעה בטבע, ולכן אנחנו מבקשים מאנשים לצמצם את עוצמת המוזיקה הרועשת. בסוף הביקור, את כל הפסולת החוצה ברכב או לפח האשפה. טיפ אחרון, יש בחלק מאתרי הטבע יש פחים קטנים, זה נקרא פחי 60 ליטר או אשפתונים, יש לזה כל מיני שמות. הפחים האלה הציבו אותם לפני עשרות שנים שמשפחה ישראלית הייתה מביאה מאוד פסולת. היום אנחנו מביאים המון פסולת, בעיקר חד פעמים, ולכן הם מתמלאים מהר, ואז שמים לנו, קושרים את הפסולת על עץ, ושמים את הפסולת עד הפחים. בבקשה, לא ולא ולא ולא. כל שקית שמתמלאת, לוקחים את הילד הכי גדול במשפחה, ושולחים אותו בהליכה לפח הגדול, לפחים שנסגרים עם דלתות. לא להשאיר ליד הפחים הקטנים העגולים, שיש ליד השולחנות פיקניק, לא להשאיר שם כלום, לא להשתמש בהם בכלל. זהו, ואם להגיד, הטבע הוא הבית שלנו. כמו שאני מתנהג בסלון הבית שלי, וכמו שאני אוכל על השולחן אוכל בבית שלי ושומר עליו ומכבד אותו, ככה נכבד את שולחן הפיקניק ביערות של קק"ל, וככה נכבד את החופים, ונשמור על הטבע, לא יהיו שריפות, ונחזור הביתה כישראלים יפים ונקיים. בא לציון גואל. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לך, תומר אשל, מנכ"ל עמותת נקי. אתם עושים עבודת קודש. תודה לך.